טוב, ברוכים הבאים לכולם, תודה רבה שבאתם, ברוכים הבאים לאורח. לא הייתי בתחנת דלק, אבל הייתי בתחנת דלק. והיה שם בן אדם שאמר לי, הוא נוסע מפה לניו יורק. זה לא, אוקיי, מצוין, הצלחה שנסיעה טובה, הוא שם דלק ויושב באוטו. נו, הצלחה, הוא יושב באוטו. אתה הולך תגיע לניו יורק, אני עשיתי את שלי, שמתי דלק. באמת דברים אמורים. לא היה, כן, מה זה ש... איך? במה הוא שם דלק? באוטו. בטסלה שלו. מה אני אומר? היום סיימנו את השבע ברכות של החתונה שלנו משבועות. שני? שבועות, התחתנו עם הקדוש ברוך הוא, כתוב, תורה, ציווה לנו משה מורשה, אל תקראו מורשה אלא מאורסה, התחתנו עם הקדוש ברוך הוא, כך כתוב. יום חתונתו, אומר המדרש, זה מתן תורה. נכון? שבועות התחתנו כביכול עם הקדוש ברוך הוא, קיבלנו מתן תורה, קיבלנו את התורה בתור מתנה. אתה בחרתנו, השם בחר בנו בהר סיני, מכל העמים, תאמינו לזה, שיש כל כך הרבה מיליארדי סינים ואמריקאים. והקדוש ברוך הוא אמר, אתכם אני רוצה, אתם שלי, אתם קרובים אליי. וקיבלנו מתנה, קיבלנו דלק עכשיו לשנה שלמה של תורה. ועכשיו אנחנו אומרים, זהו, קיבלנו דלק. שאלה מה עושים עכשיו? איך רוצים ללחוץ על הגז? או שרוצים להישאר פה? עכשיו בנסיעה, שהזמינו ניו יורק, בדרך יש ללחוץ על הגז. ובהם זה גם ללחוץ על הברקס. יש הילוכים, יש עליות, יש ירידות, יש גם אפילו מדי פעם יש רוורס. אבל כל מטרה להתקדם. לכן אומר, יצאנו שבועות, התחתנו. חושב בזוגיות עם הקדוש ברוך הוא. צריך לתפוס את המומנטום ולעלות, להתחיל לנסוע, לא לפחד, לקפוץ למים. כמו שמישהו דיבר על זוגיות, הוא אמר את הרעיון של הזוגיות, הוא אמר שמישהו עומד לשחות בבריכה, נכון? עומד בחוץ, מכירים את זה, לימדנו לשחות, הוא אומר, תעשו ככה, כל הציובים. וזהו, ואז הוא אומר, עכשיו קפוץ למים, עכשיו הוא הולך מבוא. אם אתה קופץ למים בלי המאמן, מה קורה? שום דבר. אם מתחילים את החיים, את הזוגיות, בלי המשך להתקדם, זה לא עובד על אוטומט. צריך להמשיך להתאמן, צריך לימודים, צריך להמשיך הלאה בחיים. טריינינג. אבל גם אחרי שקופצים למים צריך טריינינג, נכון? מה היה לך? כל השחקנים הכי גדולים שהם טריינינג כל הזמן. כן, ככה זה. צריך להתאמן כדי להתקדם בחיים. למה אני אומר את זה? פרשת השבוע, פרשת נשוא, פרשה נורא מעניינת. בדרך אגב, בסוגריים, פרשה הכי ארוכה שיש, נכון? בעל קוירה. בעל... לא, נוסוי. 176 פסוקים. שמו זה של בעלותך, הוא אמר פרשת בעלותך. זהו, אז 176 פסוקים. ומה שמעניין, באמת כמו שאמרת, שבארץ ישראל קוראים בעלותך באמת. כי לנו היה טוב שני בשבת. אז קראנו קריאה אחרת, או של שבת. הם קראו נשוא או שבת קודמת, ואנחנו ממשיכים, אנחנו רק עשינו נשוא עכשיו. ובחוקת בלק זה התחבר. כן, אז ככה, בחוקת בלק התחבר. לא הבנתי מה יש לו. יפה. אז 176 פסוקים, ק"ט תהילים, סך הכל, 22 אותיות, כפול 8 פסוקים בכל מקטע, כל א' ב', יוצא חשבון, אתה טוב בחשבון גם אתה, 176 נראה לי. מה, 22? כפול 8. זה ובאה בתרא מסכת הכי ארוכה, 176 דפים. שבת, לא? המדרש הכי ארוך זה הפרשת השבוע הזה, מדרש. הזוהר הכי ארוך זה הפרשה הזאת. יש כאלה שאומרים שאחרי שיש לנו מתן תורה, הנה השפע של תורה, זה מה לעשות, יש הרבה תורה, יש הרבה שפע. טוב, זה יפה, אוקיי, מי שרוצה להתחיל, יש לנו שבת ארוכה, אפשר ללמוד הרבה מי שרוצה. טוב, זה לא הנושא להיום, יש כאלה שמרמזים, יש כל מיני עניינים, אבל יום אחד. מה אני אומר? הפרשה מתחילה נשוא, פרשת נשוא. נשוא את ראש בני גרשון, גם הם לבית אבותם. והפרשה מדברת על זה שהם מחולקים בני לוי, שלושה בנים של לוי, גרשון, קהת ומררי, קהת סוחבים את האורות של המשכן, גרשון סוחבים את האורות של המשכן, קהת את הכלים, כלי המקדש, כלי היפים, ומררי סוחבים את הקרשים. עכשיו, כמובן שהכי חשוב זה הכלים, המנורה, המזבח, הדברים הרציניים, השווים, החבר'ה, כן? ובהמשך הפרשה כתוב עוד פעם, בגרשון, לעבוד ולמסע. אז לומדים מהפסוק הזה, שבני גרשון מחלק את הרעיון שלנו לשתי חלקים קטנים שקשורים אחד לשני. לעבוד ולמסע, בני גרשון לכאורה, הם לא עושים את העבודה הכי גבוהה שיש, הם עושים כאילו עבודה נמוכה כזה. הם לא הכי... לצרוך את הכלים זה יותר חשוב. לומדים מהפסוק שמה, שהעבודה שאתה עושה, זה לא משנה איזה עבודה אתה עושה במדרג הדברים האלה. מה שאתה עושה זה חשוב. אם אתה עושה את זה באמת, זה בפנים, כמו שצריך, את המקסימום שאתה יכול,
אז אין באמת הבדל במיקום איפה שאתה נמצא. אם אחד לומד 18 שעות והוא נשלח פה לעשות 18 שעות ללמוד כל יום, אז זה העבודה שלו. אחד העבודה שלו לא הייתה לעשות לדבר כזה, הייתה לעשות משהו יותר נמוך. זה לא פחות טוב מההוא. זה לא פחות טוב מההוא. יש סיפור ידוע שבאמריקה היה טייס אחד, הטייסים, היה מלחמות. הם עושים גיחות, מספר גיחות מסוים לאויב, אחרי סכום של גיחות מפסיקים. אתה לא עושה כל החיים. זה צריך להפסיק. בטיסה האחרונה שלו, אני לא זוכר מי המלחמה של אמריקה הייתה אז, אבל בטיסה האחרונה הם הצליחו להפיל את המטוס שלו. והוא צלל, מטוס שלו צלל, והוא לחץ על המפלט, והכיסא עף החוצה עם המצנח, והוא הצליח, ואז הוא נחת באיזה מקום, וקודדו, והוציאו אותו החוצה, האמריקאים וכולם. ואז הוא נהיה סלב. התחיל לדבר על ההצלה שלו, וכל מה שהוא עשה, והיה ממש משהו רציני. באחד האירועים שלו באיזה מלון, באמריקה, הוא מדבר, נותן הרצאה, בסוף ההרצאה שלו, בסוף הזה שלו, הוא מדבר, מגיע אליו מישהו, הוא אומר לו, אתה כך וכך, זה אתה? הוא אומר, כן, מי אתה? הוא אומר לו, אני החייל שקשר לך את המצנח תחת לכיסא, זה אני. הטכנאים. הלכאורה פשוטים, אבל שבלי המצנח הזה, לא היה מי שייתן דרשה הזאת. לא מטוס ולא... אנחנו רואים פה שכל אחד יש תפקיד, וכל אחד בפאזל הזה הוא 100% של הפאזל הזה שהוא צריך להיות. אין מישהו פחות מהשני, אין דבר כזה פחות מהשני. כל המושגים שאנחנו מכירים בעולם, הם כל כך שטותיים. אפילו אריזה מדבר על זה, הוא אומר, יש לנו היום מלחמה, יש לנו בארץ הרבה מלחמה בין אחד לשני, אשכנזים, ספרדים, תימנים. אומרים שתימני הלך לאי לבד, אחרי שנים אספו אותו, היה שם 2 בתי כנסת. אמרו לו, למה יש לך 2? אחד להתפלל ואחד לא להתפלל. אחד לא להיכנס. עכשיו, זה בדיחה, זה לא אמיתי, כן? זה לא משנה, זה אשכנזי או ספרדי, לא משנה איזה גרסה שתרצה לבחור את הבדיחה הזאת, כן? אבל זה בדיחה גרועה, למה? כי באמת, כאלה שטויות. הוא אמר, אריזה מסביר, למה יש לנו 12 שבטים? מה זה כמו צבא? יש את הטייסים, יש את הטנקים, טנקיסטים, יש את הנגמ"ש, את החי"ר, יש מלא, יש את ה-8200. כל אחד יש עבודה, ובלי השני, הצבא לא מתפקד. אין מישהו יותר טוב או פחות טוב. נכון? בזוגיות, איך זה הולך? יש את האישה ואת האיש. מי יותר טוב בזוגיות? האיש, בטח. האיש? מה קודם יקבל? אתה מבין? מה אנחנו, אין יותר טוב. אתה גברים, תשאל את הנשים, מה אתה שואל אותם? אני רוצה להגיד, זה לא... מי יותר טוב בזוגיות, האיש או האישה? אז האיש עושה עבודה אחת והאישה עושה עבודה אחרת. אנחנו מביאים את הכסף לבית, והאישה מבשלת דבר שהגבר לא עושה. לא משנה איזה דבר הוא עושה, כן? אבל... היום זה לא ככה, נתי, אולי זה פעם היה ככה. היום הבעל עושה הכל. מי מנקה את הבית? זה הכל ביחד. מי מביא... אוקיי. מי מביא ילדים לעולם? הרובוט. בואו נגיד ככה, ילדים אנחנו לא יכולים להביא, השתבח שמו, ברוך השם. ברוך השם. אומרים שאם זה היה הולך ככה, אם זה היה הולך תור, אז אם זה היה הולך עם האישה הראשונה, ואז הגבר מביא ילדים, זה האישה, הגבר, האישה, ואז זה נגמר. אם זה הגבר מתחיל, זה הגבר, האישה, ואז זה נגמר. נכון? אבל ברוך השם, עכשיו מה אני אומר? כך שולחן וכיסא, מי יותר טוב, שולחן או כיסא? אין יותר טוב. שולחן נועד לעשות את זה, כיסא נועד לשבת עליו, אתם נשים את האוכל עליו, פה זה נשים בני אדם עליו. אין באמת הבדל, יש לכל אחד תפקיד אחר. לכן אני אומר, אנחנו מסתכלים על הדברים, אנחנו לא באמת יותר טובים מהם, אנחנו פשוט שונים מהם. לכן זה העבודה, זה החלק הראשון שאנחנו אומרים, לעבוד ולמסע, לכל אחד יש תפקיד שלו בעולם. כשאתם מציעים בפנים, מקום טוב, יעשה את המקסימום שהוא יכול. הוא לא לומד שירות תורה, שילמד שירות תורה. הוא מתפלל, מה שהוא עושה, שיעשה ב100% שהוא יכול, זה המקסימום שהוא צריך לעשות. כל עוד עושה את זה על פי הגדרות, לא שלו, לא מוציא את התורה שלו, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא, ואולי אתה עולה. אין לקפוץ. אנחנו לא קופצים בדת, אין דבר כזה להיות $1,000,000, אנחנו לא זוכים בעלות בדת. לאט, מדרגה אחרי מדרגה. לא טוב זה למדומיינים. אין דבר כזה, לא יש לי נשמה של משה רבנו, ואין לי יצרים, כל השטויות האלה, זה לא, אין דבר כזה אצלנו באמת. טוב, זה החלק הראשון. החלק השני, שזה באמת החלק הראשון, נשאו את ראש בני גרשון גם הם בבית אבותם, להרים את הראש. מה נקרא להרים את הראש? התורה, כולם אומרים, נשאו, אני אומר, נשאו מהשורש להרים, להתנסות, נכון? להרים למעלה. למה זה כל כך חשוב לנו להרים את הראש? יש את הראש הפיזי, אומרים את הראש למעלה, אבל התורה לא כזה רלודי, אומרים, לא ככה. הרבה יותר מזה. אני אקדים עוד טיפה עמוק, אבל דיברנו על זה פה פעם, ננסה להגיע לשם. העולם מחולק, יש את העולם הפיזי, ויש גם את ההגדרות הרוחניות של העולם הזה. יש הגדרות רוחניות. העולם מתחלק ל4 עולמות. דיברנו על זה פה לפני כמה שבועות. קוראים לזה אביה. א', אצילות,
עולם הראשון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה 4 עולמות. עולם האצילות הוא העולם הכי גבוה שאנחנו מכירים אותו, מכיוון שאנחנו לא יודעים איך לקרוא לו, כי הוא כל כך רוחני. אנחנו נותנים לו שם שנקרא אצילות, שהוא נאצל מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא יודעים מה לתפוס שם, אין לו השגה. עולם הבריאה, הוא גם מכונה, האצילות מכונה בתור עולם שנקרא אין. אין, לא יודע לתפוס כלום. עולם השני זה עולם הבריאה. עולם הבריאה זה עולם שיש קצת יותר משהו, אנחנו לא יכולים לתפוס, אבל אנחנו אומרים פסוק כל יום בבוקר בתפילה יוצר אור ובורא חושך. כלומר קופצים, אז חושך, יוצר אור ובורא חושך, חושך יותר גבוה מהאור. אז כן, יש 2 סוגים של חושך. יש חושך שאני סוגר את האור פה, ונהיה חושך בחדר. זה חושך נמוך כי אין לי אור פה. החושך הזה, מדובר על חושך, כשאני מסתכל אור חזק, ואני מסנבר אותך בעין, אתה לא רואה כלום. יש לך חושך, נכון? אבל לא בגלל שיש זה חושך, בגלל שזה אור חזק מדי. ואני לא מצליח לתפוס. לכן האמונה, אנחנו נבין, האמונה שיש לנו קשיים ואתגרים בחיים, מתי אנחנו פותרים את זה? כשאנחנו עומדים גבוה, למקום מאוד גבוה, אנחנו עושים, הבנתי למה סבלתי בעולם התחתון, למה זה וזה וזה וזה. זה נקרא בורא, עולם הבריאה. כשאנחנו עומדים לייצר אור שאחד מתחת, לוקחים את הפלסטלינה שכביכול יש בעולם הבריאה, ואני יוצר צורות, אני מפסל, חותך את זה, עד שיש לי צורה, זה עולם היצירה, והעולם הכי נמוך שלנו זה עולם העשייה. גמר מלאכה. הפתילות העשויות היטב, כך כתוב בבית המקדש, הפתילה עשויה היטב. העשייה פה נועד לעשות, להוציא מן הכוח של כל העולמות אל הפועל פה. אומר הנפש החיים כל כך יפה, הוא אומר, המטרה שלנו, הקדוש ברוך הוא לא צריך אותנו באמת, הוא נותן לנו אופציה. אני עושה לכם אפשרות, אתם תוציאו מן הכוח אל הפועל. מה שאתם רוצים, יש לכם אופציה אין קץ. עולם האצילות נקרא עין, עולם הבריאה נקרא יש. נקרא להוציא יש מעין. אחרי שאני לוקח את היש מעין, מייצר לו צורה, עושה עשייה, אני שם אותו בתרון, הוא גומר את המלאכה. בוא נבניין, עושה את הפינישים שלו. אני בוחר איזה פינישים לעשות. זה הבחירה שהשם נתן לנו. אתם תבחרו מה אתם רוצים לעשות. למה אני אומר את זה? כי הנשוא את ראש, שאנחנו מדברים עליו, להרים את הראש, אומר הנפש החיים, משהו מדהים, רב חיים ולוז'ין, תלמיד של הגאון מווילנה, הוא אומר כל כך יפה. אומר, כשהאדם עסוק, הוא מבין שאני אביא טיפה, אני אמחיש את טיפה יותר, הוא אומר ששרפו את בית המקדש, אומר, הגמרא אומרת בכלל, הוא לא שרף את בית המקדש. יצאה בת כולה אמרה, בית שרוף שרפת, הוא החריב בית נחרב, זאת אומרת, הרוחניות של הדבר כבר יצא. יש ברוך הוא כעס, כאילו הוא יכול עלינו, אבל זאת הרוחניות. אז לא נשאר מה לשרוף, נשאר רק את הבניינים, את הבית עצמו, את המבנה, הבטון, הבלוקים. לא נשאר כלום שם. אבל הרוחניות כבר יצאה החוצה. אם אין רוחניות, אין שום אחיזה, לא שום דבר אחר בעולם. כי הכוח של המערכת יצא, אז הפועל מתמוסס, נעלם. נכון? אם אין לי חשמל, לא משנה כמה חזק הטלפון שלי יגיע, אם אין לי חשמל, המערכת הפנימית שלו, הטלפון לא יעבוד. האור לא ידלק אם אין חשמל. החשמל הוא הרבה יותר, הוא נצרך לדבר הזה. אבל נסו את ראש, תרים את הראש הרוחני שלנו, את המבנה הרוחני שלנו. אומר הנפש החיים, אם אנחנו עסוקים כל היום, כל הלילה, רק בעולם הזה, העשייה, העולם הנמוך, אז הפעולה שלנו גם היא בעולם העשייה. היא פועלת בעולם העשייה, זה מה שאתה עושה. אחד רוצה כסף כל היום, זה לא רק כסף, אבל שאיפה הראש נמצא. אומרים, אדם נמצא איפה? שהמחשבות שלו נמצאות. למה? כי אם אדם חושב משהו, מה הוא חושב? אם הוא חושב כל היום על העולם הפיזי, אז שם הוא נמצא, וזה מה שהוא פועל. אז הוא מייצר לעצמו עוד סטייק, עוד בית, עוד $1,000,000, מצוין, סבבה. אם אדם מבין שכל מה שהוא עושה זה לשם, אנחנו כולנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, מבין שהוא עושה זה בשביל משהו רוחני גבוה יותר, ממילא הראש שלו נמצא איפה? בעולם האצילות, בריאה, לא יודע איפה שנצטרך להגיע, אנחנו לומדים בעצם את הקדוש ברוך הוא, אנחנו לומדים מי הוא ומה הוא, עדיין לא עושים כסף, עדיין עובדים, עדיין אנחנו חיים את החיים פה, אנחנו בעשייה. זו המטרה שלנו, הוצאים מן הכוח אל הפועל. אבל הוצאנו מן הכוח הגבוה אל הפועל נמוך. הוצאנו, פעלנו במקום מאוד הגבוה. עד כדי כך שהנפש החיים אומר, שאיפה לכאורה יותר חמור, האם לעשות עבירה מסוימת או לחשוב. הוא מביא שם מחשבת ניוף ומעשה ניוף. מה יותר גרוע? עכשיו מי שאדם הולך לאישה, שאסור לו, שאדם חושב מחשבה זרה. צריך לחשוב קודם. צריך לחשוב קודם, אבל אם אדם חושב, והוא לא עשה את העבירה, אם הוא עשה משהו, אז בעולם הזה זה נראה, לא עשיתי שום דבר, לא עשיתי כלום. אבל הוא קורא לזה, הוא הכניס עבודה זרה, לא, הוא כותב, הכניס, אני לא אגיד את זה, בבית קודשי הקודשים. למה? כי המוח שלנו זה הקודש קודשים. אנחנו הקדושה פה. הקדוש ברוך הוא כבר קיים בכל עולם, בכל מקרה. תרצה או לא תרצה, הוא קיים. השאלה כמה אני תופס את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אם אני תופס שהוא קיים פה, אני קודש הקודשים. הוא כבר קיים. נכון? שהשכינה בתוכנו, הולכת בתרומה, איך פסוק שם עולה? שכנתי בתוכם. בתוככם אני שוכן.
אתם בית המקדש שלי. אתם המקום השכינה. אז אם אנחנו תופסים לקדוש ברוך הוא במקום גבוה, אז המחשבה הלא טובה היא פוגמת בבית קודשי הקודשים. כי המחשבה מגיעה למקום... או שכחתי לומר לכם, המקביל של העולמות האלה, זה מה שאמרנו פעם, זה המקביל של מעשה, דיבור ומחשבה. נכון, האצילות זה מחשבה, זה המקביל שלו, זה המחשבה. המחשבה שלי פועלת באצילות. אחר כך יש דיבור, ואחר כך יש לי עשייה, למטה יותר, ככל שאני רואה בעולמות האלה. אז אם אני עושה רק עשייה, אז אני פיזי נמוך מאוד, בדירוג אני פועל רק ברמה מאוד נמוכה. אבל אם הראש שלי נמצא במקום גבוה, אז אני פועל יותר גבוה. למה? כשאני חושב משהו במוח, אני מרגיש לפי המחשבה שלי משהו, אני מרגיש שתרגש מסוים, לפי זה אני אפעל. אם אני אחשוב שמישהו עכשיו מתנכל אליי, דיברנו על זה פה פעם, מישהו הולך ברחוב ומקבל צ'פחה מאחורה. מסתובב אחורה עם גוף, כי הוא חושב ומישהו תוקף אותו. פתאום הוא מסתובב ורואה חבר שלו לפני 30 שנה. מה נשמע מושיקו? עכשיו, מה בהתחלה היה לו? מחשבה שמישהו תוקף אותו, הוא הרגיש מאוים, עשה פעולה מעשית של איך נכנס למכות. אם אני חכם, או לא חכם, אם אני מבין את הראש הזה, הסתובבתי אחורה, ראיתי זה חבר שלי, המחשבה השתנתה למה? זה לא אויב, זה חבר. הרגשתי, נחמד, אהוב, יש לי חבר טוב פה. מה פעלתי? חיבוק. ככה זה גם אצלנו בדת, או בכל עבודה שאנחנו נעשה. אם הראש שלי נמצא למטה, אני אפעל דברים נמוכים. אם הראש שלי נמצא למעלה, אנחנו נפעל פה דברים גבוהים. קצת כבד. נעשו את ראש בני ישראל בית אבותם. אומר הפסוק, זה ההמשך, אומר חתם סוף, מה זה בית אבותם? בית אבותם אומר לאבא שלהם, אברהם, יצחק ויעקב, תתחבר לשורשים. אבל מה התשובה בסוף? אברהם אבינו היה, משה רבנו היה. כל הצדיקים, הבבא סאלי, כולם היו כבר לא פה היום. אנחנו יכולים לפעול דבר שהם לא יכולים לפעול. אנחנו עושים משהו שלהם אין גישה, כי הם כבר לא פה. לא כי הם פחות או יותר, כי הם לא פה. והחלק של הפאזל, שהקדוש ברוך הוא עצר, הוא שם אותי פה, בזמן הזה עכשיו, כי רק אני יכול לעשות מה שאני צריך לעשות. ממילא, יש דבר שאני יותר גדול ממשה רבנו. כך כתוב, זה לא שלי, זה כך כתוב בספרים. יש דבר שבו יש לי חלק יותר גדול מהקדוש ברוך הוא. לא, סליחה, לא הקדוש ברוך הוא, אמרתי, משה רבנו, מכל הגדולים. הם פעלו את העוצמות שהיה להם. וזה נכון, הם עשו דברים רציניים מאוד. אבל גם לי יש חלק שבו אני צריך לעשות, ואני יכול לעשות דברים שאחרים לא יכולים. ואנחנו אמרנו, בהתחלה, לא נשים רק דלק. בוא נתחיל לחוץ על הגז. כל אחד ייקח משהו קטן, זה לא משנה באיזה נושא, קח משהו קטן, טיפונת אקסטרה. תגיד, זה השבועות שלי לשנה קדימה. נמשיך הלאה. נתחזק באיזה משהו קטן, אם זה שיעור תורה, אם זה תפילה, אם זה איזשהו תתייחס לאנשים, תתייחס לאנשים, טיפה לחייך לאנשים, להגיד שלום לאנשים, בבית, באישה, מי שרוצה, לא יותר מדי בלחץ. חבר'ה, שנפנים את זה, תודה רבה שבאתם שבת שלום. שלום,